לא תאמין שהכרנו לה את השם. שלום, רפאל, נעים מאוד. איך אני יכול לעזור לך? אנחנו מדברים על השן בינה הזו מצד שמאל. עוקרים אותה. טוב, דקי רונת קטנטונת. טוב, תקשיבו, עכשיו המטופלת הזאת יושבת על הכיסא, היא באה לעקור שן בינה תחתונה. היא בלחץ היסטרי, בפאניקה, ואני הולך מאוד מאוד להפתיע אותה. הייתה לה טראומה בעבר משן בינה תחתונה שהיא עקרה במקום אחר, והיא מאוד מאוד פחדה להגיע. אמרתי לה שאני אעשה לה חוויה מתקנת. אני הולך להגיד לה שאני רק אבדוק אם ההרדמה עובדת, ואחרי 2 דקות השן תהיה בחוץ. שימו לב מה הולך לקרות. יאללה, 1, בסדר? בסדר? לא בלחץ? לפני שאני מתחיל, אני בודק בכלל שזה רדום לך, בסדר? אני קצת מתחיל ללחוץ על האזור, ובמידה ואת מרגישה, את אומרת לי, סבבה? תרימי רק ראש, יופי. אני רק בודק. שיגרי. כל הכבוד, סיימנו. לא, באמת? את רוצה את השם הזה? לא רוצה אני מתחת לצלית וגיזנית. באמת? כן, באמת. היא מלא, באמת חלה מתקנת.